ספרייון סקינס, רק ב-119.90 שקלים. רנואר ג'ינס, חדש מטרה, מוצרי לנוע מ-100% רכיבים טבעיים וללא חומרים משמרים, לטוס עם ריספקט. טרה, להכניס טוב הביתה. פרדה, גוצ'י, רייבן, טום פורד, קולקציית קיץ 2018, אירוקה, האוס אוף ברנד. ג'אמפ אפרסק, צלול. עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. ועכשיו, נברשת שנייה ב-50% הנחה, ממגוון הנברשות וצמודי התקרה. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי. ויילט אמבר, ביי ללי.